מה קורה, גבר? הכל טוב, מה איתך? תגיד, באיזה שיעור יצאת עכשיו? עזוב, היה לי תעבורה משעמם תחת. כן, ספר לי על זה. יצאתי עכשיו משעת שינה באנגלית. תגיד, קובעים מתישהו בזמן הקרוב? יש שבוע הבא משחק פריז ביירן. אפשר לקבוע אצלי אם אתם רוצים. וואי, משחק חזק. נראה לי אחלה. תגיד, איזה תאריך זה יוצא? ב-12 במאי. אז זה יום החמישי. כן, נראה לי, אני אבדוק. כן. פאק, אנחנו בבעיה. מה קרה? אם יום החמישי זה אומר שעוד יומיים יש לנו את הבגרות המזדיינת בשלח. מה אני אעשה? לא הקשבתי לכלום מתחילת שנה. מה הבעיה? ניקח מישהי שכתבה כל השנה ונלמד ממנה. אבל אתה לא מבין שאתה לא יכול להשלים חומר של שנה ביומיים? נו, כל הבגרות בשלח, מה אתה עושה מזה סיפור? מה כל הבגרות בשלח? אתה לא מבין שאתה חייב את החרא הזה בשביל לקבל תעודת בגרות? מה אתה רוצה? לנקות זבל ברחוב כמו איזה סודני? או להרוויח ים כסף לנהל חברה מצליחה ולקנות יאכטה? נראה לי שאני מעדיף יאכטה להיות סודני. אבל מה נעשה? תן לי שנייה לחשוב על משהו. יש לי רעיון גאוני. נגנוב את המחויית בחינה לפני המבחן. תגיד לי, מה אתה דפוק? זה הרעיון הגאוני שלך? תחשוב על זה. איזה עוד ברירה יש לנו יומיים לפני הבגרות? חוץ מזה, כל הבוחנים האלה הם סתם סקנים דפוקים. זה יכול לעבוד, תאמין בזה. אתה יודע מה, זה רעיון לא רע. אבל אנחנו בחיים לא נצליח לבד. אנחנו חייבים לצרף אלינו מישהו. תשאל את לניאדו אם הוא למד לשלח. לניאדו, טמבל זה, שאל אם יש בגרות. יופי. תגיד לו היום, אצלי ב6. תגיד אחי, הלוקר שלך לא למטה? שיט. אוקיי, כאן חדר המורים וכאן כל הבוחנים נמצאים לפני כל הבגרויות. עכשיו רק צריך לחשוב על דרך לקחת בחינה אחת ולהיעלם. בלי שישימו לב. יש למישהו רעיון? זה פשוט. אחד מאיתנו נכנס עם מסכה, מוריד לבוחן קפה, הבוחן ירדוף אחריו, ובינתיים אחד אחר ייכנס ויגנוב את הטופס. מה הבעיה? וחשבת מה יקרה לאותו אחד שיתפסו אותו? יהיה דפוק, אני ביד רק אם אתה זה שעושה את זה. יש לי משהו יותר טוב לפני שאתה מתחיל לצעוק עליי. יש לי רעיון. כן, שמענו עליך ועל הרעיונות שלך, טמבל. שלא תזיקו לי טמבל! אל תדבר עליי ככה, יא זבל! אתם יכולים להירגע? מה אתם בני 4? יש לנו מבצע חשוב לארגן שאם ניקשל בו הלכה לנו הבגרות. אני תגיד את הרעיון. אוקיי, הרעיון שלי הוא כזה. אחד מאיתנו יעשה רעש בחוץ ויברח. בינתיים הבוחן יצא לבדוק מה קורה בחוץ, ואחד אחר ייכנס וישים לו חומר משלשל בקפה השחור. תוך כמה דקות הוא ירוץ לשירותים, תאמינו לי, הוא ירוץ לשירותים כל כך מהר שישכח את התיק שלו. אז אחד אחר ייכנס, יגנוב את הבחינה, ונלך לאחת הכיתות שתהיה פתוחה, נפתור את הבגרות בעזרת מחבט של מישהי, וזהו, ככה מקבלים 100 בבגרות. את האמת, זה אחלה רעיון. מה אתה אומר, שחר? תגיד לי מטומטם, ומאיפה נשיג חומר משלשל? מה הבעיה? יש לי בבית טחינה סופר חזקה שקניתי בקלקיליה, כמה טיפות מזה ואת רץ ישר לשירותים. למה קנית טחינה משלשלת בקלקיליה? עזוב, אני לא רוצה לדעת. בדקתי והבוחן שלנו זה משה המורה המחליף. זה ממש טוב. מה זה עוזר לנו המידע הזה? שנה שעברה, בגרות בהיסטוריה היה הבוחן שלי. באתי 4 שעות לפני בשביל לחזור על החומר. וראיתי אותו יושב בחדר המורים. שאלתי את אח שלי והוא אומר לי שהוא תמיד בא ממש מוקדם לפני בחינות הבגרות. טוב, זה סבבה, נראה לי שזה יכול לעבוד. אוקיי, אבל צריך להביא אוקי טוקי. למה? יש פלאפונים. נכון, אבל אוקי טוקי יותר מגניב. טוב, יש בזה משהו. טוב, הרעיון ילך ככה. משה יחכה לנו כאן עם התפסים כמו שתכננו. לניאדו יחכה במדרגות לחפות עליי. הנה אני אהיה כאן. קבלו אישור להתחלת מבצע עם השלח זונה. שחר מחכה במדרגות. ככה זה יתנהל בדיוק. שחר נכנס, יעמוד פה, יעשה קצת רעש. חומץ ולאפל! משה הולך לבדוק מה קורה. משה יצא, תזדרז עבור. בזמן הזה אני אכנס,
נשים למשה קצת חומר משלשל ויתחבא לו. תזרז משה בדרך חזרה. עוף משם כבר! מה זה חוליגנים כאן? מה שקורה פה? משה ייכנס, ימשיך לשתות מהקפה השחור שלו ויטוס לשירותים. לניאדו רואה את זה, מדווח לי. שלב ב' יוצא לדרך. אני רץ, לוקח את הבחינת בגרות. האוצר בידיי, בואו ל-206. מגיע לחדר 206 עם שחר כמו שתוכנן. באותו רגע, לניאדו עף לחדר 206, משה חוזר והוא ממשיך את חייו כאילו לא קרה כלום. מה אתם אומרים? אחלה. אני לא מאמין. יש! תגיד לי, זה לא משה. אל תדאג, בטח העבירו אותו חדר או משהו. מתמטיקה, שאלון 801, משבצות. פאק, כנראה טעיתי בבגרות. תגיד לי מה אתה מטומטם!